שוב שלום לכולם, כאן אסי צור, והפעם אני הולך לחשוף בפניכם טיפ מדהים, שלא כל יום תשמעו כזה טיפ מדהים שבאמת יכול לעזור לכל אחד שאוהב את eBay ורוצה לייצר לעצמו הכנסה נוספת או עיקרית. באמצעות הטיפ הזה תוכלו לראות איך באמת עושים כסף קל ב-eBay אמיתי, בלי סיפורים ובלי מעשיות. בואו תראו באמת איך זה עובד. אבל קודם לכן הרשו לי להציג בפניכם את האתר הנחמד, למי שאגב עדיין לא מכיר, את האתר בשם פייבר. פייבר, מי שלא מכיר, זה פייבר מתוך המילה 5, זאת אומרת 5, כי כל מה שאתם קונים פה באתר עולה $5. אנשים יעשו בעבורכם המון דברים שתכף אנחנו רק בזריזות נציין $5, החל מ-voice over, זה מין קריינות לפתיח של סרטון וידאו ימי הולדת, כל מיני happy birthday וכולי, וגם כל מה שאתם רק יכולים להעלות על דעתכם כרגע, מלייקים בפייסבוק והזמנות ליוטיוב וכל מיני דברים כאלה נחמדים, גם טיפים בנושא יחסים, שירים והמון דברים מוזרים, מיוחדים. יש לכם פה רשימה ארוכה, אבל בואו נחפש לדוגמה אם אנשים עושים כאן לוגו. אני רוצה לדוגמה לוגו שמישהו יעשה עבורי, אז כתבתי לוגו וחיפשתי, וכל מה שאני כאן רואה זה אנשים שיעשו עבורנו לוגו בעבור $5. יש כאן אפילו כאלה שיעשו 11 לוגוים, high quality logos, עבור $5. גם רואים את המדינות שמהם המעצבים משתמשים. אז בואו ניכנס למודעה הזאת לדוגמה, וכאן אני רואה מוכר שמציע לוגו בעבור $5. אני רואה שיש לו 100% רייטינג, זאת אומרת 100% שביעות רצון הגולשים. אני רואה שיש לו פה 237 פידבקים חיוביים ופידבק אחד שלילי. זה אומר שהוא מוכר מצוין והקונים מרוצים מאוד והכל טוב ואין איתו שום בעיה ואפשר לקנות ממנו בבטחה ובקלות. ואני פשוט עושה כאן הזמנה ואני אומר לו מה שאני רוצה. אבל אולי קודם לכן אני באמת הייתי יכול, לפני שאני קונה ממנו, אולי לפרסם את המוצר הזה באי-ביי. אז בוא נראה אם מוכרים את הדבר הזה באי-ביי. אני ארשום לדוגמה Custom Logo Design. אז אני קיבלתי 852 מודעות באי-ביי של אנשים שמוכרים לוגו. זאת אומרת, מוכרים פה שירותים. זה מחירה של שירות. כאן אני רואה מחירה ב$16. ניכנס לעמוד המחירה, אני פשוט פותח אותו בחלון חדש. כן, 10 פעמים הדבר הזה נמכר. אמנם המוכר מסתפק רק ב$16. בוא נראה עוד. כאן אני רואה $45. המוכר מוכר גם Custom Logo Design. בוא ניכנס. ושימו לב, הוא מכר פעמיים את המוצר הזה, זאת אומרת את הלוגו דיזיין. ולנו עכשיו זה ברור מאוד שהוא מייצר את זה בפייבר. וכל מודעה שאני אכנס, כאן הוא עושה Professional Custom Logo Design and Business Card. הוא עושה פה 2 מוצרים בבת אחת, והוא מכר 13 פעם ב$40. וכל מוצר שאני נכנס כרגע, אתם תראו שיש פה מחירות. גם כאן 6 פעמים הדבר הזה נמכר ב$30, לוגו דיזיין. ואני ארד עוד ועוד. ואנחנו נראה פה כל מיני סגנונות. בואו נראה את הדבר הזה. שימו לב, 76 פעם הדבר הזה נמכר. ושוב, מה הוא מוכר פה? לוגו דיזיין, קסטום גרפיק. אותו דבר בדיוק. יש פה גם מילו דיזיין שמוכר ב$100. הוא לא חוסך. ושימו לב, אמנם הוא מכר את זה פעם אחת, הרווח פה מרשים. בואו ניכנס לתוך המוכר עצמו ונראה מה עוד הוא מוכר. אני רואה פה שהוא מוכר פה כל מיני דברים וגם את הלוגו שלו. לנו שוב ברור שהדבר הזה מגיע מפייבר. בואו נראה האם ב$500 הוא גם מוכר פה Custom eBay Store Design Logo Professional ב$500. אמנם הוא גם מכר את זה פעם אחת, אבל שימו לב לפערים ולכסף הקל שאפשר לעשות כאן באי-ביי. בואו נראה מה עוד אפשר לקנות בפייבר ולמכור באי-ביי, או הפוך, קודם כל למכור באי-ביי ועל סמך זה לקנות בפייבר ולספק לקונים. נניח ואני מחפש כאן וידאו Introduction. נרשום פשוט וידאו אינטרו. זה בהחלט כבר מספיק.
1675 תוצאות של כל מיני וידאו אינטרו, זאת אומרת מעין פתיחים ופרסומות של חברות או אפילו ביוטיוב, כל מיני דברים כאלה נחמדים שעושים בווידאו, לוגוים כאלה שרצים וכולי. בקיצור, בוא נראה אם הדבר הזה רץ באי-ביי. בוא נרשום וידאו אינטרודקשן ונחפש. יש לנו כאן 113 מוצרים, ושוב, הנה לדוגמה 3 דקות של אינטרו, וידאו אינטרודקשן לעסק ב$18, הוא מסתפק, וכמובן הדבר הזה נמכר. אין צורך שאני עכשיו אמשיך להראות ולחפש עוד כאלה דוגמאות, כי כמובן יש ובשפע. בואו נראה מה עוד המוכר הזה מוכר. אני רואה שיש לו 31 מוצרים, ומה שהוא מוכר פה זה כל מיני דברים שאני יכול להגיד לכם, עם קצת בדיקות וחיפושים שעשיתי, כל מה שהוא מוכר זה דברים שהוא משיג אותם בפייבר. אפילו 300 גוגל פלוס סרוויס, זאת אומרת 300 לייקים של גוגל פלוס ב$20. הוא קונה את זה ב5 בפייבר. וטוויטים, ובקיצור יש לו פה המון מוצרים שהוא פשוט מוכר אותם כי הוא קונה אותם בפייבר. אבל אני רק רוצה להגיד, למען הסר ספק, שתדעו, eBay לא אוהבים מוצרים דיגיטליים, בעיקר לא כל מיני לייקים כאלה וגוגל פלוס וכולי. יש לשים לב ולהיזהר מזה, אבל לוגויים ודברים כאלה בהחלט אין שום בעיה למכור. ובקיצור, אני חושב שאתם כרגע מבינים איזה פוטנציאל אדיר יש כאן. יש לי פה עשרות אלפי מוצרים שאני יכול לקנות אותם ב$5, וכמובן מראש ולפני כן לפרסם אותם באי-ביי, למכור ברווח של 15, 20 או 100 או אפילו הרבה יותר מזה בדולרים, ולמעשה לעשות פה סוג של העתק הדבק, copy paste. מי שרוצה גם יכול לעשות את העסקאות האלה גם פה בארץ, זאת אומרת למכור את זה כאן בארץ באתר כזה ישראלי. יש כזה אחד שהוא נקרא Small Job COL, ולמעשה הוא יכול להציע פה מוצרים למחירה, וברגע שמישהו קונה הוא יכול ללכת לפייבר, לקנות ולספק בשיטת העתק הדבק. אז זהו להפעם חברים, מקווה שאהבתם. זה באמת טיפ חזק, באמת דרך קלה לעשות כסף קל באי-ביי, רק צריך לשים לב לא למכור את המוצרי מידע שאי-ביי לא אוהבים. בקרוב עוד כמה הפתעות, אז יש למה לחכות. אם אהבתם אגב, אתם מוזמנים מתחת לסרטון ללחוץ לייק ולשתף את החברים ולרשום תגובה. אם אהבתם אני אשמח לתגובות. אז בינתיים תודה, המשך יום טוב לכולם. כאן אסי צור, המנחה המקצועי של eBay. להתראות.